בוקר טוב, שבוע טוב, חדשות מהחלל, חמישי ביולי 2020, נזק אוויר חללי רגוע יחסית, היום חדשות נעבור גם על השומן קצת, קצת על מצב השמש, יש שביט חדש שעבר ליד השמש לפני כמה ימים, ליקוי הריח שעברנו הלילה, איזשהו ברק מאוד מעניין שאני לכם, ומצב הכוכבים שאתמול היה במצב מאוד מאוד מיוחד. שקורה פעם בתקופה מאוד ארוכה. נתחיל בשומן, שהיום יחסית רגוע. אה, היו לנו בעשרה ימים האחרונים בערך ספייקים אה, קבועים. אה, כל יום בערך מבין עשר בבוקר ברוסיה, שזה אה, סביבות אה, שבע אצלנו, עד אה, שש בערב שם, שאצלנו זה אה, שלוש. אה, כמעט כל יום בערך היה דבר כזה בעצם בין פה לפה, אם אתם יכולים לראות. באופן קבוע, האחרון היה אה, ברביעי. היום, כמו שאתם רואים, באזור הזה יש אומנם פעילות, אה, יש אנרגיה, אבל היא יחסית רגועה, יש פולסים. אה, אז בשומן עברנו ימים אה, מאוד אינטנסיביים, אם הרגשתם כאבי ראש עייפות אה, או עודף אנרגיה או... כל דבר אחר שהוא חריג מהתחושה הרגילה שלכם, יש מצב שזה השפעה של התדר הזה. אם אנחנו כבר על הדף הזה, קודם כל זה הדף באתר שלנו, שאם אתם רוצים, אני אשים לכם לינק ב-comments, ואתם יכולים כל יום לעקוב אחרי הגרף הזה. כשאתם מסתכלים, מגיעים לדף, אז יש בחלק העליון, זה הגרף הזה, זה הגרף של התעודה עצמה, ופה יש את הגרף שמראה את העוצמה של האנרגיה. אם תסתכלו, יש פה, המספר הזה הוא מספר המקסימום ש... של, ה... של התדר המקסימום שהיה בימים שנמדדים בגרף, וזה שלושה ימים, זה אומר שפה, אם יש פה את הפיק הזה, הפיק הזה היה 67 הרץ וזה היה ברביעי, ברגע שיהיה פיק גבוה יותר, המספר הזה משתנה. אז ככה תוכלו לעקוב ולהסתכל בדיוק uh, כל יום מה המצב ומה גובה התדר שהפיק הגיע אליו. Uh, זה בעניין שומן. בעניין השמש, uh, יחסית היא רגועה. יש מקומות, יש נקודות אקטיביות, uh, אבל לא משהו שנראה מאיים כרגע. Uh, אם אנחנו מסתכלים כאן על הגרף, אז אתם רואים שאנחנו באזור הירוק פה. אמנם יש עלייה אה, ב היום בעצם שכנראה מרוח סולארית, אבל עדיין בתחום הירוק, ברגע שאנחנו אה, מגיעים לקו הזה וחוצים אותו, אז נכנסים לתחום הצהוב ועד האדום, ואז כבר צריך לשים לב מה קורה. כרגע אנחנו במצב רגוע, אה, אפשר גם להסתכל אה, על השמש, אה, אתם רואים שיש פה אמנם כאן יש נקודה אקטיבית, רגע, אנחנו כבר נראה את זה, אוקיי. כאן יש לנו נקודה אקטיבית שהיא לא כתם שמן, לא מוגדרת ככתם שמש כרגע, גם כאן, אבל שוב, המצב רגוע, לא צפוי לנו משהו יוצא דופן בימים הקרובים מהשמש, למרות שהיא תמיד יכולה להפתיע. זה, זה מצב מזג האוויר החללי שלנו. מה שאני רוצה להראות לכם עכשיו הוא אה, לפני, ב-23 ביוני, כוכב שביט נוסף שעבר אה, בינינו ובין השמש, נקרא Neowise, אם אתם מסתכלים אתם יכולים לראות אותו פה, אה, זה השביט, הוא בעצם אה, אה, נע לכיוון השמש, נמשך אל השמש, הוא הקיף אותה והמשיך במסלולו, הוא לא פגע בשמש. וכמו שאמרתי בסרטון הקודם, בחדשות הקודמות, יש די הרבה כוכבי שביט עכשיו שחודרים בעצם לתוך המערכת שלנו ומקיפים את השמש, חלקם גם פוגעים בשמש. אז זה יפה לראות, הלילה היה ליקוי הריח חלקי, שנראה גם מהארץ היה אפשר לראות אותו. הליקוי הזה הוא ליקוי חלקי. Ee, בעצם הירח מקיף את כדור הארץ במסלול הקפה שהוא חמישה אחוז נוטה ממסלול ההקפה של כדור הארץ את השמש ולכן אין לנו ליקוי ירח בכל ירח מלא. Ee, כאן אפשר לראות מה זה אומר מקיף בחלקי, ב, בהקפה, אתם רואים, הוא מוטה בחמישה אחוז ואז בעצם לא תמיד הוא עובר בין כדור הארץ לשמש או כדור הארץ לא נמצא בינינו לבין הירח מה שהיה הלילה הוא שכדור הארץ היה אה, כאן, השמש כאן והירח היה כאן וכדור הארץ הטיל צל על הירח, שזה הליקוי החלקי, אפשר לראות כאן איך זה נראה, פחות או יותר, כן, אנחנו לא נחכה את כל זה, הליקוי ארך משהו כמו שלוש שעות, שעתיים ארבעים וחמש, וכאן אפשר לראות איך צל כדור הארץ אט אט מכסה את הירח ו... מחזה יפה לראות, זה הליקוי הירח השלישי שיש לנו ב-2020, דבר שהוא גם לא שכיח, די הרבה ליקויים השנה, וצפו לנו עוד ליקוי. עכשיו אנחנו נמשיך מכאן לדבר יפה שאני רוצה להראות לכם, שהוא ברק. אנחנו יודעים מה זה ברקים, כאן מישהו הצליח לצלם ברק ש... פשוט רואים איך הברק עולה מהאדמה ועולה אל הענן. ברק למעשה זה פריקת אנרגיה מחיובי לשלילי, וכאן מה שהיה, בעצם האדמה הייתה החיובי, והעננים היו השלילי, והמתח בעצם נפרק. לכיוון העננים, למרות שזה גם, זה תיאור פשטני קצת, כי המתח בא משני הכיוונים תמיד. <אז> דרך אגב, <אז> הזרם בעצם, <אז> עוצמת הזרם היא עד 150 אלף אמפר בברק, והמתח הוא בין 20 ל-100 מיליון וולט, אבל זה צילום מאוד מאוד יפה של ברק. נעשה אותו עוד פעם אחת למי שפספס. רואים, ממש כמו עץ יוצא מהאדמה ועולה לעננים. Uh, uh, לפני שאנחנו מסיימים, אני רוצה להראות לכם תופעה מעניינת ויפה שדיברתי עליה בפעם בחדשות הקודמות, uh, בעצם מצב הכוכבים במערכת הסולארית שלנו, מערכת של השמש שלנו. Uh, אם אתם מסתכלים, זו השמש פה במרכז, ובעצם כל הכוכבי הלכת נמצאים פחות או יותר באותו צד, ו... באותו אה, קו, תסתכלו פה אתם רואים את מרקורי ווינוס, כדור הארץ, מרס, יופיטר, סאטון, פלוטו, גם נפטון אם נמצא אחורה נמצא בערך באותו צד, היחידים שקצת חורגים זה בעצם אורנוס ונפטון, אבל המצב הזה אה, הוא מצב שקורה פעם ב-175 שנה בערך. אה, שוב, אני לא יכול להגיד מה ההשפעות, אני יודע שיש השפעות, מדובר פה בכוחות, מדובר פה באנרגיה, אסטרולוגים יכולים להסביר את זה הרבה יותר טוב ממני, אסטרונומים גם יכולים להסביר את זה הרבה יותר טוב ממני, אני בטוח שקיימת השפעה ואנחנו מרגישים אותה, אנחנו לא יודעים לתאר אותה, אבל שוב, מצב חריג. ומעניין מאוד, תסתכלו על הצד הזה, מהצד השני של השמש, פשוט אין כלום, ריק. זאת אומרת, יש המון, אבל מחוץ למערכת השמש שלנו. זהו, זה להיום. שוב מצב המזג אוויר שלנו יחסית רגוע, אם יהיו שינויים, אני מבטיח לעדכן, שיהיה לנו שבוע טוב.